ורציתי לשאול אותך אם כאישה יפה יש איזשהם ציפיות שונות או ציפיות אחרות מאישה סתם רגילה, לא כל כך יפה, כשהיא באה לפגוש גבר בפעם הראשונה. אני לא יודעת, תראה, אני חיה בתוך עצמי, אז אני לא יודעת להשוות את עצמי למישהו אחר. זה, יש בזה משהו של סד, זה מחייב נורא, ואתה כלומר צריך לעמוד בציפיות של עצמך לפחות, או בציפיות של הדימוי של עצמך, זה כבר זה מין מרוץ כזה סביב עצמך שהוא די מלחיץ. כי תמיד אנחנו יודעים שבן אדם יפה, הוא בשוק האנושות, הוא ככה מתברג יותר, יותר קל לו. ולפעמים זה באוכריו, השאלה אם זה בעיה באמת באוכרייך הרבה פעמים, שלא הצלחת ליצור קשר בגלל שהיית. קודם כל לא התחילו איתי אף פעם. אף פעם לא התחילו איתי. ובעלי למשל, אני התחלתי איתו, כי אני ידעתי שאין שאנס, הוא לא יעיז, אני נראיתי כזה משהו מרוחק וקשה להשגה, ובטח... ואיך התחלתי איתו? אז באתי למסיבה וראיתי אותו, יושב שם, וברגע שראיתי אותו פשוט... מין הרגשה כזאת שהבריקאים שלי עומדות להתחבר לרצפה, פשוט כזה. נראה לי ברור שזהו זה, אבל הוא ככה ביישן, עם מבט כזה ביישן, ולא כך ידיו. פשוט בלי שום מחשבה שנייה אמרתי לחברה שלי, תגידי לו שמחר יתקשר אליי, כי ידעתי שאם לא, אין צ'אנס, וזה בדיוק מה שהיה. אחרת זה לא היה קורה. וביובל, מה אהבת אומרת? מה הדליק? נתן. מה אהבת? מה הדבר הראשון שתפס אותי? אמר לך, יאללה, בוא ניזום את זה. המבט שלו. היה לו מבט כחול. כחול, צבע כחול בעיניים, לא משהו אחר. היה לו מבט ככה מאוד שקט, שלב, משרה ביטחון, עם איזשהו מור קטן בעיניים. זה קנה אותי. וחוץ מזה שהוא דמה נורא לרוד סטיוארט. הוא מטולטל, אבל אני הייתי ארוסה על רוד סטיוארט. הוא קצת... אז, אני מדבר על זה, אתה יודע, לפני פרעות תרצח. זה היה לפני הרבה זמן, אבל מאוד דמל. ככה, אתה יודע, עוד דבר ועוד דבר. את בעצם פגשת לו בגיל מבוגר יחסית. בת 26. 26. כן. ויש משהו בבשלות הזאת, בגיל המסוים הזה, שיותר, את יותר מבינה מה את רוצה מעצמך בזוגיות הזאת? אתה יותר יודע מה אתה לא רוצה. זאת אומרת, אתה כבר, נגיד, אולי כמה אחרי מערכות יחסים, ואתה יודע בדיוק... מה לא רצית? אני יודעת, אני לא בא לי לדרוך על יבלות של אחרים, אבל היה לי חשוב קודם כל שהוא יהיה פרטנר. זה דבר מאוד חשוב. מעבר, תראה, אני גדלתי בלי טלוויזיה, והייתי ילדה להורים, אמא שלי, ניצולי שואה בדרך לא דרך, אתה יודע, אנשים קשי יום וזה. אני הייתי, לא ידעתי שום דבר על החיים בעצם. אני, כשראיתי סרטים וראיתי אנשים, אתה יודע, זוג, הולך אל האופק, יד ביד, אני הייתי משוכנעת שאלה הם החיים, שככה זה גם בחיים. זאת אומרת שאתה מתאהבים, ואיכשהו נמוגים אל האופק, וזהו, וככה זה יעצוף כל הדורות. לא ידעתי אף פעם שיש חשבונות חשמל, שמתעוררים בבוקר, ואולי עין אחת ככה, והשיער לא מסודר, וזה נראה לא כל כך רומנטי. בסרטים זה לא היה קיים. אז הנחיתה על הקרקע בפעם הראשונה הייתה נחיתה מאוד כואבת, כי פשוט לא הייתי מוכנה לה בכלל. והאיש שלך מראה לך שזה באמת עובד, שזה זה, זה הוא היחיד? צריך להשקיע בו יותר? אתה לא, אני לא הייתי כל כך מתוכנתת, אבל זה תהליך, זה תהליך שאתה נכנס אליו עם ההיכרות, וברור לך שזה הפרטנר שאיתו אני רוצה להזדקן. הוא מרגיש, היום כשהוא לצדך, הוא מרגיש מוחמא, מקנה, נחות, הרי אתם הולכים יד ביד, ואנשים נתקלים בך יותר, והוא קצת בצד. לא, בכלל לא. איך מתרגלים למצב הזה שבן אדם, ששניים בעצם לא שווים כשיוצאים מהבית? זה לא נכון שלא שווים. יש לו בן אדם עם עולם משלו, עם קריירה משלו, ברור לנו שזה פשוט מקצוע מוחצן, ואלה הדברים הנלווים אליו, אבל הוא אדם עם ביטחון עצמי, ואגב, הוא הכיר אותי ככה, הוא הכיר אותי כאישה מפורסמת, וזה נתון. אין לו שום בעיה עם זה, להפך, הוא נהנה מזה, הוא מפרגן, הוא גם מאוד תומך. מאוד מאוד תומך. הוא בעצם הקרקע שהוא דחף אותי גם בשלבים... די, נגיד, חורקים שהיו לי, הוא המשענת, הוא האדם שדחף אותי, הוא בעצם היה בתקופה מסוימת יותר קרייריסט ממני לגביי. כמה שנים אתם נשואים? בוא נעשה חשבון, אנחנו התחתנו ב-83, נראה אותך מתביעי, תשתעשה את זה. 83, כן.
14 שנה? כן, 14 שנה, כן. עברתי את המבחן הזה, כן. בתוך הבית, איך מצליחים לשים את הכוכבות בצד? אוי, זה כל כך לא, לא, אתה יודע, אני כל כך לא כוכבת. מי שמכיר אותי, אני פועלת. אני בכלל לא מרגישה כמו כוכבת, אתה יודע. אז מאוד נוח לי עם זה. אני בבית סחבה, סמרטוט רצפה, בכיף. ממש בכיף. אני נהנית להיות ממש עם חלוק וזה. זו תרפיה בשבילי, מפני שהצורך כל הזמן להיות כל כך בסדר בחוץ, גורם לי בבית פשוט להתפרק, לפרוק כל עול מהבחינה הזאת. אתה יודעת שהרבה אנשים מפורסמים שהגיעו לרמה הזאת, הם שכחו להתאהב, שכחו ליצור לעצמם איזושהי זוגיות, את הבית שעליו את כל כך מדברת כתומך. אני לא חושבת שהיא כולה בלי. מה קורה לאנשים האלה? זה יכול היה לקרות גם לך. זה, אבל זה לא קרה מפני שאני בנויה אחרת, אבל אני חושבת שאנשים האלה שאתה מדבר עליהם בנויים לזה. אני במסגרת, זאת אומרת, אני מסתכלת ככה על, על, על הקולגות שלי מהצד. יש אנשים גם בכלל, אתה מסתכל על, על סיפורי ההצלחות הגדולים בעולם, אני מבינה את הבדידות, אני מבינה כי יש משהו באמת במקצוע הזה שדורש איזושהי אגוצנטריות שבלעדיה אתה לא באמת יכול להגיע להישגים כל כך גדולים. אי אפשר לחלק את החיים עם עוד אנשים, ואם אתה כבר מחלק אותם, הם צריכים להיות גרופיז שלך. זאת אומרת, אני מבינה, אני מבינה את האנשים שזה קורה להם, שהם גם בודדים. אני מבינה, אני לא בנויה ככה, אבל אני בהחלט יכולה להבין את, ה, את המקרים האלה, והאנשים האלה, זה הגורל שלהם פשוט. זה ה... זו דרך חייהם. הם מקדישים את עצמם לעבודה, ואין מקום בחייהם לעוד אדם, וזה זכותם. אם הם לא סובלים מזה, מה אכפת לנו? ואלונה בת 9, ביתך היחידה. בת 10. בחצי. מה יודעת על ערך אהבה? איך את כהורה את מצליחה להעביר לה, כמו שאת אומרת, פחות או יותר, ערך עליון, מהות ראשונה, סיבה ראשונה לחיות? איך מצליחים להעביר לילדה שחיה בתוך החממה הגדולה הזאת, שזה הדבר? היא קטנה מדי, היא בינתיים בשלב שהיא שונאת את הבנים, נורא שונאת את הבנים, מה פתאום, והיא לא תתחתן אף פעם, ובנים זה איכסה ופיכסה ומיכסה. אז בינתיים אני, מה שכן, חשוב לי מאוד, כאילו, לחסוך ממנה אולי את הדבר שאני הייתי מאוד לא ריאלית. אני הייתי כל כך רומנטית, אני כל כך האמנתי בשטויות שמכרו לי הסרטים. אגב, סיפור הפרברים, כן. בסרט. אני ראיתי אותו כשהייתי בערך בת 13, משהו כזה, פעם ראשונה, ואני, זה שלא היה happy end, שהוא בסוף מת, ההוא, והיא... זה הרס אותך. זה גם מר אותי, אני שלושה ימים שכבתי אותם, לא יכולתי לצאת, אני הייתי במשבר נורא עמוק, כי מישהו שבר לי את החלום, אני החלום בשברו, ועד היום אגב, עד היום, צ'ארלס ודיאנה, זה שהם התגרשו, אני בהלם מזה. אני עכשיו לא מתחששת. איך אתה מתורגמת צריך הרומנטיקה? החיקוי, כמו בסרטים. מה זאת אומרת? אני יודע, שלחת לו פרח, היה לך איזה שהם טיפים כאלה שאמרת. אני גם מכתבים. הייתה לך שפת אהבה ייחודית שהיא של ירדנה? אני יודעת. מכתבים, מכתבים. אני אוהבת לכתוב. מכתבים, זה היה, זה היה דבר. השתפכויות שאי אפשר לראה סרט הודי. אחר שאלה שאני חייב לפתור את זה לעצמי. כשהגעת למערכת יחסים עם בעליך הנוכחי, שאת אוהבת מאוד, השלבים האלה שמגיעים לזה, היו זה דברים לפעמים שעצר, זאת אומרת, בפרשיות האחרות שאמרת, מתי ידעת שזה לא זה, שלא צריך לעצור כאן, אלא צריך לחכות לבא? הדיבור האישי הזה, העצמי הזה. אני עברתי עם זה תהליך מאוד, אני לא יודעת אם יש לנו זמן לדבר על זה, אבל אני עברתי פה תהליך מאוד קשה. אני חשבתי תקופה מסוימת, עד שפגשתי את בעלי, אני חשבתי שמשהו לא בסדר איתי. כי כולם אמרו לי, את צריכה לצאת, אני רציתי שנה לא, שום דבר לא, רציתי להיות עם עצמי, בעבודה, עם ההופעות וזה. ואנשים שכנעו אותי שמשהו אצלי לא בסדר, ואני האמנתי שמשהו אצלי לא בסדר, כי באמת אף אחד לא מצא חן בעיניי, וכשראיתי אותו, לא היה בסדר, כאילו, אם אף אחד לא מוצא חן בעיניי, סימן שאני נפוקה בראש, ואני האמנתי שזה נכון. למרות היופי והפרסום וכל המשודיות הזאת שבא. אתה לא... יופי ופרסום זה דברים... אתה יודע, זה דברים נורא חיצוניים, זה בכלל לא קשור לבן אדם עצמו. אני האמנתי שמשהו אצלי דפוק. כשראיתי את בעלי, הבנתי שהכל בסדר איתי, שאני נורמלית. זה סיפור אמיתי, זה... אוקיי, ולקראת הסיום שלנו אני אבזוג לך, לא קפה, לא קפה לבוקר כמו שבסם, בערוץ 2, נכון, קפה תלעד. אחלות, אני בדרך כלל, אגב, לקפה שהם מוזגים לי, שם מוזגים לי תה, הם לא מוזגים לי קפה. אז זה כאילו יעני? כן, אני מעדיפת תה. אז זהו, את... אני מביא זה פעמיים בשבוע, אני צריכה לוותר על המיטה הגדולה, על בעלך, אלונה, על יותר. אני באמת מיטה גדולה במלון בירושלים. במלון קר בירושלים. אני כוחת לעצמי סדים חשמלי. כן, צריך לזהר מזה גם. כן, בסדר.
זאת אומרת, משהו קורה עכשיו, זאת אומרת, את לא ישנה כל לילה בבית, ויש לך איזשהו פטנט לחיבוק מרחוק, או כי אני יודע, לפני שאני מגיע לכאן, אני צריך את האישה שלי כל הלילה, היא יודעת שאין ברירה, זה הלילה שצריך להיות חזק חזק, כי אני מגיע לכאן מול המצלמות והכל. איך את מתחזקת כשהוא לא נמצא? אני לא מתחזקת כמוך, אני מודה. לא, אני שואל קרבות ותיק, ואני רגילה להיות בדרכים, אני רגילה לזה. זה קשה, המסגרת... למסגרת יותר קשה, זאת אומרת, לכולנו יותר קשה, אבל אנחנו מתגברים, תשמע, זה לא כל כך נורא. אז זה שיחות טלפון ארוכות? כן, כל הזמן, כל הזמן שיחות טלפון, זה כל הזמן על הקו. נו, אני קוראת לבת שלי, צ'יפופי, אכלת, תקציצות שהכנתי, אכלת, ואתה הלכת לישון, בלימה, מינו, הלכת לישון, אלה השיחות, אתה יודע, קצ'קי ידה. ירינה, מאוד שמחתי שבאת אליי. בכיף, גם אני. בריאות ואושר. אמן. תודה.